התכונה הזו, שבעצם חופשייה לנו למעלה, ובאמצעות משקולת עליה אנחנו קובעים את הלחץ בתוך המערכת. בסדר? אז הכוח, בדוגמה הזו הכוח הוא בעצם מינוס P. הכוח מינוס P צמוד ל-V. זה אומר שבאוטוניאן שלנו יש לנו הפרעה PV בזמנים שההפרעה פועלת. אוקיי? עכשיו בואו ניקח מערכת שהדבר הזה כאן, החומר כאן, הוא איזשהו חומר שהמגנטיזציה בו למשל תלויה בלחץ שמופעל עליו. למה זה משהו סביר? אנחנו יודעים שלחץ משנה תכונות של חומר. אנחנו מכירים חומרים פיזואלקטריים שכשמפעילים עליהם לחץ אז הם נותנים זרם. באותה מידה חומר שאני מפעיל עליו לחץ והמגנטיזציה הספונטנית בו משתנה. הוא היה מגנטי מראש, אני מפעיל עליו לחץ, המגנטיזציה משתנה. אז בסימונים שלנו P הוא למעשה מינוס הכוח, V הוא ה-A שצמוד. ונשאל מה השינוי במגנטיזציה M כתוצאה משינוי הלחץ. זאת אומרת, אני לוקח, מסיר את הדבר הזה, את המשקולת, ושואל מה השינוי במגנטיזציה M. אוקיי, אז למשל, אז M הזה זה B, זה מה ששאלנו, מה השינוי בגודל הממוצע שלה. אז יש לנו כאן את המיפוי F, A ו-B, ומה שהגענו שם, חי AB, של אומגה שווה 0, זה בעצם שינוי, השינוי, זה חי VM, אז זה השינוי במגנטיזציה כתוצאה מהפעלת הכוח, כתוצאה מהפעלת הכוח הצמוד ל-V. אם אנחנו הולכים לא בתגובה לינארית, הדברים הופכים לנגזרות, כן? אז יש לנו dm dp. כן, התגובה של המגנטיזציה לשינוי בלחץ. כיוון שדלטה P הוא קטן, והתגובה של המגנטיזציה תהיה קטנה, אז בדיוק יש לנו פה את הנגזרת. מה שקיבלנו, למשל, מה שהדגשתי שם, יש לנו את כל הקשרים האלה שנותנים לנו תלות בזמן, אבל יש לנו גם את ה-FDT הסטטי, שבסופו של דבר נותן לנו איזושהי תלות בקורלציה, אבל גם אומר לנו שהדבר הזה הוא בדיוק חי MV, זאת אומרת DV ל-DH. אוקיי? זאת אומרת שאם המערכת הזו היא בשדה מגנטי, או אני משנה את השדה המגנטי בה, אז העובדה שיש לנו תלות של המגנטיזציה בלחץ בהכרח אומרת לנו שתהיה לנו תלות גם של הנפח בשדה המגנטי, שהוא הכוח הצמוד. אוקיי, סליחה. כאן, כיוון ש-P זה אמור להיות מינוס P, אז כאן כתוב מינוס DMDP, וזה שווה ל-MV, שזה DVDH. אז זה סוג הקשרים. שוב, זה לא טריוויאלי, כן? גם לא היינו באופן טריוויאלי הרבה יותר, אני לא יודע, זה שיש לנו איזושהי תלות כזו, לא אומרת לנו אינטואיטיבית שיש תלות של הנפח בשדה המגנטי, אבל מתוך הפורמליזם הזה יש תלות, ואנחנו גם יודעים בדיוק מה היא תצא. יותר מזה, אם אני עושה את זה בצורה שתלויה בזמן, למשל כמו שאונסגר תיאר, אז אני אפילו יודע לכתוב קשרים הרבה יותר ספציפיים בין הגדלים האלה כשהם תלויים בזמן, וזה הכוח כאן. אוקיי. טוב, בואו נעבור למובן הקוונטי. כי הוא שימושי, כי הוא נותן לנו קצת על סידור בזמן.
אוקיי. אז את החלק הזה דווקא יש בסיכומים. מי שעשה את כל הדברים האלה, סליחה, עשו כמה דברים לפניו, אבל הוא סיכם את כל זה באיזה מאמר ב-57, זה מדען יפני שקוראים לו קובו. הוא גם חידש חלק מהדברים, ושם את כל החלק הקלאסי והקוונטי באותה רמה. אז רוב הדברים שאנחנו עושים עוקבים אחרי מה שהוא עשה ב-57. אוקיי, אז גם כאן, בואו נגדיר את המערכת. אז המערכת שלי יש עליה איזושהי הפרעה, h-tag של t, בסדר? h-tag תלוי בזמן דרך הכוח החיצוני. הוא שווה לאיזשהו סכום על כל מיני כוחות חיצוניים מינוס פי ג'יי. אני עושה את זה בדיוק בקונבנציות המקובלות, אז כותבים כאן סכום על פי ג'יי של t כפול OJ של t, או כפול OJ, סליחה, כש-OJ זה אופרטורים. בתמונת שרדינגר הם לא תלויים בזמן, אבל התלות הזאת של הדברים החיצוניים, כבר נגיד למה קוראים לזה דברים, נותנת לנו תלות בזמן של המילטוניאן. הפים האלה, אלה הגדלים החיצוניים, ולכן למשל הם חילופיים עם כל מה שיש לנו. זה גדלים חיצוניים שבקוונטים בתורת שדות קוראים להם מקורות. אנחנו היינו קוראים להם מינוס הכוחות הצמודים. ואלה האופרטורים במרחב הילברט שלנו. אז זה סוג ההפרעה, ויש כאן סכום על J, יש J הפרעות כאלה. יש K הפרעות כאלה. אני צריך את ה-K הזה? לא צריך, אז סכום על J. אוקיי. כמובן שכשההפרעה הזו לא פועלת, כשה-h-tag לא פועל, אז מטריצת הצפיפות ששולטת בהתפתחות הזמנית היא פשוט רו אפס. כשה-h-tag כן פועל, אז זו מטריצת הצפיפות הכללית, רו, שניתנת על ידי h הכללי. אז בואו נראה איך המטריצת הצפיפות הזאת תלויה בזמן. אז נסתכל על התלות בזמן של דלתה רו, שדלתה רו זה פשוט רו פחות רו אפס. קוונטית למה זה שווה? כן? אוקיי, אז זה שווה לערך החילוף של H עם רו, נכון? פחות ערך החילוף של H עם רו 0. כאן אני משתמש בזה שאנחנו יודעים איך אופרטורים משתנים בזמן בקוונט. ואם אני מציב ושומר בדיוק עד לסדר ראשון, אז יש לנו H0 דלתה רו ועוד H-tag רו 0. כשאני בעצם הזנחתי את החלק של H-tag עם דלתה רו.
יש כאן משוואה עבור דלתה רו, נכון? עבור התלות בזמן של דלתה רו. כאן אנחנו יודעים בדיוק מה כתוב, כן? הגודל הזה זה פשוט ערכי החילוף סכום על פי J או J רו 0, נכון? יש כאן גודל שאנחנו יודעים מהו, אין פה איזה שום נעלם. כאן H0 אנחנו יודעים מהו, וכאן דלתה רו אנחנו לא יודעים מהו. בעצם יש כאן משוואה דיפרנציאלית על דלתה רו. אפשר לפתור אותה, יש שיטה מאוד נחמדה לפתור אותה ולקבל את הפתרון בלי לדעת אותו מראש. לא השתמשתי בה אף פעם חוץ מבפעם הזו, ולכן אני לא אלמד אותה. מה שכן, אני אכתוב את התוצאה הסופית. כי ברגע שאני רושם לכם את התוצאה הסופית, אתם יכולים ללכת ולהציב ולראות שאתם מקבלים את המשוואה. אני השתמשתי פה באיזשהו x, ש-x של t זה 1 חלקי i h בר, אינטגרל ממינוס אינסוף עד t, dt תג, e בחזקת i חלקי h בר, h0, t תג, h תג, t תג, e במינוס i חלקי h בר, h0, t תג. אוקיי? אז דלתה רו זה איזשהו ערך חילוף של מין משהו מסובך, e במינוס i חלקי h בר, h0, t, x של t כפול זה, ערך החילוף של זה עם רו 0. ו-x של t ניתן על ידי איזושהי אינטגרציה זמנית על הדבר הזה. אני מניח, כמה מכאן לומדים תורת הסודות? אז או בתורת הסודות, או כשלמדתם על time dependent perturbation theory, אתם הגדרתם את הטרנספורמציה כזו על אופרטור, הגדרתם את זה כמעבר לתמונת אינטראקציה. בסדר? אנחנו לא נסתכל על זה, אנחנו לא נדבר על התכונות של תמונת האינטראקציה, זה לא חשוב לנו, אנחנו כרגע רק נסמן במקום כאשר h תג מוכפל פעם אחת ב-e בחזקת i חלקי h בר h0 t תג, ופעם שנייה ב-e במינוס i חלקי h בר h0 t תג, ו-h תג עצמו ב-t תג, אנחנו נסמן אותו בכובע, אבל תזכרו שזה בעצם הסימון הזה, שכאן הוא פשוט סימון, h תג כובע, הוא בעצם משהו כללי, תמונת האינטראקציה. בסדר? למה זה מעניין? זה מעניין כי בתורת הפרעות תלויה בזמן, זה בעצם, אנחנו מתייחסים להתפתחות בזמן של h תג, אבל התפתחות בזמן רק במצב הלא מופרע. כן, רק במצב ש-h0 הוא המילטוניאן. כן, ההתפתחות בזמן הכוללת, הכללית, צריכה להיות כאן כשכתוב h, אנחנו מסתכלים רק על h0, כרגע אנחנו רק מסמנים את זה, אבל מי שיתעסק איכשהו בדיאגרמות פיינמן, תורת שדות, אז יראה את זה, יכיר את זה יותר. אז זה הפתרון, אני מבקש שתציבו את זה ותראו שזה יוצא. זאת אומרת, תציבו את ערך החילוף הזה כאן, ותראו שזה יוצא, זה פחות מסובך ממה שזה נראה. מה זה קוראים לשיטה הזאת ש... זה מעבר לתמונת האינטראקציה. כן. אז יש אייזנברג פיקצ'ר ושרדינגר פיקצ'ר ואינטראקשן פיקצ'ר או דיראק פיקצ'ר. למדתם כלל הזהב של פרמי? כן. אז שם משתמשים בדיוק בזה. אוקיי. מהרגע שיש לנו את השינוי בזמן
של אופרטור הצפיפות, אנחנו יכולים לדבר על השינוי בזמן של כל אופרטור, של ממוצע של כל אופרטור. אז נסתכל על אופרטור כלשהו OI, ונשאל מה השינוי שלו בזמן. מה הממוצע שלו כתלות בזמן. אז OI ממוצע של T, ממוצע, תלות בזמן של הממוצע. מהי מהגדרה? טרייס על רו כפול OI, כשרו זה הרו השלם, אז התלות בזמן נכנסת מתוך התלות בזמן של רו של T בעצם. ולכן השינוי בזמן, בממוצע הזה, לעומת כתוצאה מהפעלת ההפרעה, זה טרייס דלטה רו OI. עכשיו, מה שאני אעשה, אני פשוט אכפיל בהרבה פעמים E בחזקת I חלקי H בר HFST, ואני רק אראה לכם בסוף שזה בסדר. אז קודם אני אכתוב ואז אני אראה שזה בסדר. אז הכפלתי בהתחלה ב-E ב-I חלקי H בר HFST, כאן שמתי E במינוס I חלקי H בר HFST, E ב-I חלקי H בר HFST, זה 1, בסדר? O, בלי O של T, OI, כפול E במינוס I חלקי H בר HFST. למה זה אותו הדבר כמו מה שכתוב כאן? כי הטרייס הוא ציקלי, נכון? אז אני יכול להעביר את ה-E במינוס I חלקי H בר הנה ולקבל בדיוק 1. זאת אומרת, טרייס A, B, C, D שווה לטרייס D, A, B, C. בסדר? ולכן זה 1. זה עובד לכל כמות של... זאת אומרת, הציקליות של הטרייס זה משהו שהוא תמיד עובד. לא משנה בכמה אופרטורים יש, אם יש 2 או 27. אוקיי, עכשיו E בחזקת I חלקי H בר HFST דלטה רו E במינוס I חלקי H בר HFST, כמה זה שווה? אז אני מציב את דלטה רו. דלטה רו זה E במינוס I חלקי H בר HFST. יש כאן את הדבר הזה, כן? שאני מכפיל משני הצדדים ב-E ב-I חלקי H בר HFST, אז אני יכול להכניס אותם לתוך ערך החילוף. למה? כי פשוט רו 0 הוא פונקציה של H0 בלבד, ולכן הוא חילופי עם כל פונקציה של H0. אז כיוון שרו 0 שווה 1 חלקי Z E במינוס בטא H0, Z הוא כמובן מספר, הוא לא אופרטור. הרי שערך החילוף של רו 0 עם כל פונקציה של H0 שווה ל-0. בכל פונקציה. אז את ה-E במינוס I חלקי H בר הזה HFST אני יכול להוציא החוצה וגם את זה להוציא החוצה. וכשאני מכפיל, אז זה פשוט מבטל לי את מה שכתוב כאן.
אני עובר משם לכאן, אז דלטה OY T שווה לטרייס על X של T רו 0 כפול, איך קראנו לגודל הזה? אז זה OI בתמונת האינטראקציה בזמן T. זה רק קיצור, זה לא משנה, זה רק קיצור, זה... אוקיי. בואו נשים לב מה כתוב לנו כאן, אז כתוב לנו שכתוב לנו trace x של t רו 0 או y של t שזה trace x של t רו 0 או y של t מינוס רו 0 x של t או y של t. ל-OY תמיד יש כובע. סולח. פעם שנייה היה. זה יתבטא בפני. אוקיי, אז מה אני יכול לעשות כאן? תזכרו שבעצם אני רוצה להגיע לממוצעים, כן? אז אני רוצה להעביר תמיד את הרו 0 שיהיה בהתחלה. אז מציקליות, כמה שווה הדבר הזה כדי שרו 0 יהיה בהתחלה? שוב, מהעובדה שטרייס ABC שווה טרייס CBA. נכון. אפשר יותר חלש. אז מה בעצם יש כאן? רו 0 OY, כן, זה צריך להיות ציקלי, אז רו 0 הוא תמיד ליד OY ו-X של T עובר לסוף. אז יש כאן רו 0 כפול OYX, כאן יש רו 0 כפול XOY, אז כתוב לנו ערך החילוף של OY בתמונת האינטראקציה עם X של T. אוקיי, אני מציב עכשיו את X של T ומשתמש בליניאריות של כל מה שאני רוצה. זאת אומרת, אני מחליף תמיד בין סדר, אני יכול להחליף בין סדר האינטגרציה לסדר הטרייס, כל מה שאני צריך. ואני רואה שכתוב לי כאן טרייס על רו 0 כפול סליחה 1 חלקי IH בר כפול אינטגרל ממינוס אינסוף עד T dt תג כפול טרייס על רו 0 ערך החילוף של OI של T כפול H תג של T. כאן איזה מינוס? לא. איפה? כאן?
אני ארשום את זה בצורה הבאה. קודם כל, במקום לרשום עד t, אני ארשום אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, dt תג, תטא של t מינוס t תג, dt תג. במקום לרשום טרייס רו 0 וכך הלאה, אני רושם ממוצע, כי טרייס על רו 0 נותן לי ממוצע. אז יש לי ממוצע על ערך החילוף בין OI של T והמילטוניאן ההפרעה H בתמונת האינטראקציה, תג של T תג. למה זה יפה? נכון, אז אפשר לבודד מכאן, לבודד את פונקציית התגובה. אז חי של t מינוס t פריים שווה ל-1 חלקי IH בר, תטא של t מינוס t פריים ממוצע על OI של T, תמונת האינטראקציה, H תג של T תג בתמונת האינטראקציה. זה יהיה, כרגע עוד לא רשמתי כאן כלום, זה עדיין חי באופן כללי. יש פה שתי בעיות. אחד, כאן כתבתי t מינוס t פריים, כאן לא בהכרח רואים שזה t מינוס t פריים, נכון? מה עושים במצב כזה? תזכרו שזה תואר שני, אני מכין אתכם בהמשך. אומרים לתלמידים להוכיח שזה בלתי תלוי בזמן. אז תוכיחו שהדבר הזה הוא אינווריאנטי להזזה בזמן. זאת אומרת, תוכיחו שהדבר הזה שווה גם ל-OI של T מינוס T פריים בתמונת האינטראקציה, H פריים, תמונת האינטראקציה או לא, בזמן 0. בסדר, זה מאוד דומה, זאת אומרת, זה להציג את ההגדרה. ולהשתמש בציקליות כדי להביא בתמונת האינטראקציה, במקום E בחזקת I חלקי H בר H0T, שיהיה E בחזקת I חלקי H בר H0T מינוס T פריים, שאת ה-T פריים לוקחים מהתלות של זה. זה לא מסובך, וזה נותן לנו את האינווריאנטיות להזזה בזמן. הדבר השני שעושים עכשיו זה, אנחנו זוכרים, חיור אמור להיות מטריצה, אנחנו לא רוצים לבטא אותו כפונקציה של המילטוניאן ההפרעה, אלא אנחנו רוצים לבטא את פונקציית התגובה כפונקציה של המקורות, OY ו-OJ. אז נציב H פריים שווה לפי J של T, OJ של T, לפי J של OJ, נסתכל כרגע רק על אחד, אבל בעצם אנחנו מסתכלים על כל מה שאין לו ערך חילוף 0 עם OY, ונגדיר חי IJ של T מינוס T פריים להיות 1 חלקי IH בר תטא של T מינוס T פריים כפול הממוצע של ערך החילוף זה בין OY ל-OJ, ואז אנחנו מקבלים שדלטה OY של T שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף חי IJ של T מינוס T פריים כפול פי J
שזה בעצם הכוחות החיצוניים, המקורות של T פריים. בסדר? החי הזה היה מין חי כולל כזה, כאן אנחנו מחלקים את זה לפי הכיוונים השונים, ה-I וה-J השונים. אז הגדרנו חי AJ של T מינוס T פריים, ועכשיו זה נראה בול כמו התגובה הליניארית. אוקיי, באופן מפתיע הדבר הזה הוא מאוד שימושי, כי בעצם זה אחד הקשרים הכי בסיסיים שמשתמשים בהם בתורת השדות, כדי לפתח את חי AJ, שבתורת השדות אנחנו קוראים לו פרופוגטור, באמצעות פונקציות הקורלציה, שהם בעצם אינטגרלים, גאוסיים בתורת השדות, על ממוצעים OY/OJ. אז שוב, מי שילמד תורת השדות יודע את זה. מה שזה עוד נותן, זה את הקשר בין חי AJ לבין איזושהי פונקציה שהיא די דומה לפונקציית קורלציה. בסדר? יש פה אומנם תטא של T מינוס T פריים, אבל זה די דומה לפונקציית קורלציה. צריך איכשהו לבטל את התטא של T מינוס T פריים הזה כדי שזה יהיה יותר דומה לפונקציית קורלציה. איפה הלך פה אפי? כשאתה הצבת את ה-H טאג? כאן? לא, בשורה למעלה. נכון, כאן צריך להיות פול פי J של F. פי J של T. לא, אבל רשמנו אותו למטה. מה? רשמנו אותו למטה זהו, כאן זה לא לגמרי חי. אז נכתוב כאן חי פרופורציוני לזה, בסדר? והפרופורציה זה עד כדי זה עד כדי הכוחות. פשוט כדי שזה יהיה, זה ההגדרה, ואז את הכוחות החיצוניים אנחנו שמים בחוץ. הם חילופיים עם כל מה שאנחנו רוצים. באחרון יש סכום על J? כן. ולפני האחרון הוא כן שוויון. לפני האחרון הוא כן שוויון. נכון, סליחה. זהו. רק כאן זה פשוט אמור להיות פרופורציוני. אוקיי, הנוסחה הזו מקשרת בין חי לבין הערכים האלה. הנוסחה, אפשר למצוא למשל את הקשר בין מוליכות, שזה תגובת המערכת למתח חיצוני, למשל, או לשדה חיצוני, כפונקציה של ערכי החילוף בין זרמים בזמנים שונים, לקבל ככה את חוק אום, או יותר נכון את הקשר בין חוק אום לחוקים שקשורים להולכה מגנטית. אנחנו לא נעשה את זה. לנוסחה הזו קוראים נוסחת קובו. עכשיו, אז נסתכל לרגע. אני רוצה להראות לפחות באופן כללי איך מגיעים מזה ל-FDT קוונטי. אז נסתכל לרגע על אופרטור יחיד, כן? על מצב שעל OY שווה OJ שווה O. בסדר? אני מסתכל על אופרטור יחיד, ותשימו לב שהחלק המדומה של חי הוא שווה פשוט לאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, חי של T פחות חי של מינוס T כפול E בחזקת I אומגה T dt. כיוון שחי של T, פונקציית התגובה, צריכה להיות פונקציה ממשית, היא גם פונקציה ממשית. אז אפשר לכתוב את זה.
עכשיו אם תציבו, למה אם? בואו נציב את חי של t וחי של t וחי של מינוס t. אז במקרה של חי של t כתוב לנו אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף תטא של t כפול הממוצע על ערך החילוף של O של t עם O של 0 בתמונת האינטראקציה. כן? פחות תטא של מינוס t O של מינוס t עם O של 0 כל זה dt. כל זה כפול לי בחזקת i אומגה t dt, סליחה. כמה הדבר הזה שווה? אני רוצה, לא כמה, אלא באמצעות, במקום שיהיה כתוב כאן מינוס t, ובאמצעות ההזזה בזמן, האינווריאנטיות להזזה בזמן של הממוצע. אז כמה הדבר הזה שווה? אז מה שאני עושה, זה בדיוק כמו שאמרתם, מוסיף t, כאן אינווריאנטיות להזזה בזמן, אני מוסיף t לשני הזמנים האלה, אז יוצא לי כאן O של 0 ו-O של t. נכון? תודה יפעת לתמיכה. יפעת וסיגל, רגע, יפעת וסיגל בלבלתי ביניכם, נכון? אין יפעת. אין יפעת. אין יפעת, נקודה. מה שמך? רותם. הלאה. נעים להכיר, אז רותם תמכה בי, אמרה שזה נכון, לפחות עם הנה. אבל זה ערך חילוף, אז הוא שווה למינוס הערך חילוף הזה. ואז יש לי כאן פלוס, ואז יש לי תטא של t פלוס תטא של מינוס t, שזה 1. וכתוב לי 1 חלקי i h בר, אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, ערך החילוף של O של t עם O של 0, e בחזקת i אומגה t. אז הדיסיפציה זה פשוט טרנספורם פוריה של ערך החילוף הזה. הדיסיפציה זה החלק המדומה של חי, סליחה, עד כדי 1 חלקי 2i, סליחה, הכל זה 2i כפול זה. חלק מדומה זה מספר פחות עצמו חלקי 2, פחות עצמות שלו חלקי 2i. סליחה, זה 2i כפול זה שווה בדיוק לזה. דורון, מה אמרת על אביסייד של t פחות המינוס t? כמה זה שווה? תטא של t, השתמשנו בזה שתטא של t ועוד תטא של מינוס t שווה לאחת בכל נקודה. אוקיי, טוב. עכשיו... זה מוגדר באפס? מה? כש-t שווה 0, לא? כן, כל אחד מהם מקבל חצי. כן, ואז זה גם 1. בואו ננסה בעוד נקודות. סתם, סוף סוף משהו שאפשר להתייחס, everyone can relate. השיעורים האלה קצת, אני מרגיש, קיצר, שנה הבאה אני אנסה ללמד את זה קצת אחרת, אבל יכול להיות שאין מנוס מהטכניקה. לפחות אני לא מצאתי מנוס מהטכניקה. אוקיי. ועכשיו באמת מגיע החלק בואו נשים לב לנקודה הבאה. בואו נסתכל באופן כללי על ממוצע מהסוג הזה. אוקיי.
אוקיי? O של 0 כפול O של T. זה בעצם האיבר השני שם שיהיה לנו. אז מה כתוב לנו כאן? כתוב trace על E במינוס, על רו 0, כן? שזה 1 חלקי Z 0, E במינוס בטא H 0. כפול O של 0 בתמונת האינטראקציה זה פשוט O, כן? כי יש לו שם באקספוננטים T שווה 0, זה 1. אז כתוב לנו O. O של T בתמונת האינטראקציה זה E בחזקת I חלקי H בר, H0T, O E במינוס I חלקי H בר, H0T. מה אני עושה? אוקיי. כן, אני רק רוצה לעשות את זה אמיתי. אז בואו נכניס כאן E בחזקת I חלקי H בר H0T, E בחזקת מינוס I חלקי H בר H0T. בסדר? אז רשום לי 1 חלקי... לא, סליחה, זה לא מה שאני רוצה. לא. מה שאני רוצה זה להכניס איפשהו... נכניס כאן E בחזקת בטא H0 כפול E במינוס בטא H0. נכניס אחרי ה-O הזה את ה... אוקיי? כתוב לנו 1 חלקי Z0 כפול טרייס על E במינוס בטא H0. כאן אני לא צריך לרשום תמונת האינטראקציה, זה פשוט O. O של 0 זה תמונת האינטראקציה. E במינוס בטא H0 או E בחזקת בטא H0 זה O של I כפול בטא. זו תמונת האינטראקציה בזמן מרוכב I כפול בטא. כשכולנו מקווים שעשיתי את הכיוונים כמו שצריך. כפול E במינוס בטא H0 כפול O בתמונת האינטראקציה של T. הראשון לא רשום בחסך הזה H בה? יכול להיות. סתם איפה? איפה? בתמונת האינטראקציה הראשונה ששם. כאן. אז מה צריך להיות? H בר. לא כפול. נראה לי שכפול. אוקיי? אז יש לנו כאן 1 חלקי Z0. בואו נעביר באמצעות ציקליות את ה-E במינוס בטא H0 הנה. אז יש לנו ממוצע. זה H בחלקי בטא צריך להיות. H בחלקי בטא? לא. לא, שום דבר. זה לא צריך להיות חלקי H בה? לא. לא, נראה לי שזה חלקי 3 שלהם? חלקי 3 בטוח. טוב, מה שאומר? זמן זה כזה H בה חלקי אנרגיה. מי אומר שאני צודק? כל הכבוד. אבל מה שכתוב, אז בואו, יכול להיות, אבל נראה לי שבטא H בר זה נכון. בסדר, העיקר זה הפלוס כאן. יש לנו תמונת האינטראקציה O של T כפול O של I בטא H. I בטא H בר. בסדר? זאת אומרת, פשוט, שוב, השתמשתי בציקליות שאחרי שעשיתי את המעברים האלה זה הופך להיות הדבר הכי פשוט בשיעור, אז אתם כבר לא... עשינו את זה כבר. אז ה-O של T קודם, כי הציקליות הביאה אותי, אני אעשה אותה פעמיים.
עכשיו אני משתמש בהזזה בזמן ואני רושם... T מינוס. מה? למה יש לי פה 1 חלקי Z0? ממוצע וזהו. עכשיו אני משתמש באינווריאנטיות להזזה בזמן של ממוצע ואני מקבל O של T מינוס I בטא H בר כפול O של T, כפול O של 0. אינווריאנטיות הייתה בלי הקומוטטור? לא היה חשוב. כן, הקומוטטור הוא לא קשור לאינווריאנטיות בזמן. אני מקבל ששני I, החלק המדומה של הסוספטביליות המוכללת, שווה ל1 חלקי IH בר כפול אינטגרל בעצם טרנספורם פוריה dt e בחזקת I אומגה t של הממוצע על O של t, O של 0 פחות הממוצע על O של T מינוס I בטא H בר, O של 0. כל זה. אז צריך את הטרנספורם פוריה של פונקציה של הזמן, F של T, וטרנספורם פוריה של פונקציה מוזזת של הזמן. עכשיו נשים לב, אם אני מסתכל על איזושהי פונקציה כללית F, כמה זמן יש לי? מינוס 3 דקות. כל זמן שזה לא זמן מדומה, זה לא זמן. האמת שפה יש זמן מדומה. נשים לב שאם אני מסתכל, אם F של אומגה זה טרנספורם פוריה של F של T, אז F של אומגה פחות S זה טרנספורם פוריה, זה בעצם, סליחה, F של אומגה כפול E בחזקת אומגה, E בחזקת I אומגה S זה טרנספורם פוריה של F של T פחות S. עוד תשימו לב שבעצם כתוב לי כאן את טרנספורם פוריה של פונקציית הקורלציה בזמן t פחות פונקציית הקורלציה בזמן t פחות i בטא h, ולכן בסופו של דבר, ועל החלק הזה נחזור רק נכתוב את הנוסחה שוב ביום שני ב-11 מחר. יש לנו כאן מינוס חצי כפול 1 מינוס e בחזקת בטא אומגה כפול h בר, בטא h בר אומגה כפול טרנספורם פוריה של פונקציית הקורלציה c. אז נגמר השיעור ולכן רק תעתיקו את זה, כאן נמשיך פשוט נעשה את המעבר הזה כמו שצריך. אתם רואים ששוב, סליחה, כאן זה החלק המדומה קשור ל-C של אומגה, זה FDT הקוונטי, הוא צריך להיות קשור איכשהו ל-FDT הקלאסי, אז הקשר הוא פשוט לקחת אומגות שהן, כאשר אני הולך מגבול קלאסי לקוונטי, אני בעצם יכול לקחת טמפרטורה גבוהה או אומגה נמוכה. תדירויות נמוכות זה כמו גבול קלאסי, ואז חוזרים ל-FDT הקלאסי שקיבלנו קודם. החלק הזה, בעצם החלק הזה הוא תוספת קוונטית ל-FDT. ובואו נמשיך מחר בבוקר, אז יש לנו עוד כמה דקות ואז אנחנו עוברים למעברי פאזה. אני אנסה היום כבר לשים את הסיכומים על